אתה הוא, אדוני אלוהינו, שהקטירו אבותינו לפניך את קטורת הסמים, בזמן שבית המקדש קיים, כאשר ציווית אותם על יד משה נביאך, ככתוב בתורתך. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה, זכה, בד בבד יהיה. יהיה בבד בד זכה ולבונה, סמים וחלבנה ושחלת, נטף סמים לך, כך משה אל אדוני. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה, זכה, בד בבד יהיה. ועשית אותה קטורת רוקח, מעשה רוקח, ממולח טהור קודש. ושחקת ממנה הדק, ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד, אשר יבעד לך שמה, קודש קדשים תהיה לכם. ונאמר, והקטיר עליו אהרון קטורת סמים, בבוקר בבוקר, בהטיבו את הנרות יקטירנה. ובהעלות אהרון את הנרות בין הערביים יקטירנה, קטורת תמיד, לפני אדוני לדורותיכם. דנו רבנן, פיתום הקטורת כיצד? 368 מנים היו בה, 365 כמניין ימות החמה, מנה בכל יום, מחציתו בבוקר ומחציתו בערב, ו3 מנים מטרים שמהם מכניס כהן גדול, ונוטל מהם מלוך אופניו ביום הכיפורים, ומחזירן למכתשת בערב יום הכיפורים, כדי לקיים מצוות דקה מן הדקה. ו11 סמנים היו בה, ואלו הן: הצורי והציפורן והחלבנה והלבונה, משקל 70 מנה. מור וקציעה ושיבולת נרד וחרקום, משקל 16 מנה. הקושט 12, קילופה 3, קינמון 9, בורית קרשינה 9 קבין, ין קפריסין, שאין תלתה וקבין תלתה. ואם לא מצא ין קפריסין, מביא חמר חיבר עתיק, מלח סדומית רובע, מעלה עשן כלשהו. רבי נתן הבבלי אומר, אף טיפת הירדן כלשהי, אם נתן בדבש פסלה, ואם חיסר אחת מכל סממניה, חייב מיתה. רבן שמעון בן גמליאל אומר, הצורי אינו אלא שרף, הנוטף מעצי הכתף. בורית קרשינה למה היווה, כדי לשפות בה את הציפורן, כדי שתהה נאה.
דמיין קפריסין למה הוא בא, כדי לשרות בו את הציפורן, כדי שתהה עזה. והלא, מי רגליים יפין לה, אלא שאין מכניסין, מרגליים במקדש, מפני הכבוד. תניה רבי נתן אומר, כשהוא שוחק, אומר הדק היטב, היטב הדק, מפני שהכל יפה לבשמים. תתמה לחצאין כשרה, לשליש ולרביע לא שמענו. אמר רבי יהודה, זה הכלל, אם כמידתה כשרה לחצאין, ואם חיסר אחת מכל סממניה, חייב מיתה. תנבר כפרה, אחת ל60 או ל70 שנה הטבה של שיריים לחצאין. ועוד תנבר כפרה, אילו היה נותן בה קורטוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד מפני ריחה. ולמה אין מערבים בדבש? מפני שהתורה אמרה, ככל שאור וכל דבש, לא תקטירו ממנו אישה לאדוני. אדוני צבאות עמנו, נשגב לנו אלוהי יעקב סלע. אדוני צבאות, אשרי אדם בוטח בה. אדוני הושיע, המלך יעננו, ויום קוראנו. וערבה לאדוני, מנחת יהודה וירושלים, כי מעולם וכשנים קדמוניות. מוגש כשירות על ידי אתר הרמח"ל www.ramchal.net